קונים הכוריתים, אל תזכן, אל תזכן. אחרי כמה ימים מישהו התקשר ורוצה לראות את המקרר. אז אני יורד למטה, והוא בדלת, אני פותח, ואני מראה לו, הנה פה בחדר הגלות זה המקרר. היה מקרר, בטוח. באותו בוקר היה מקרר, אז אני מוכן לשבת. אנחנו לא כל כך הבנו איפה. ואז נזכרו אצלנו בבית שבאותו בוקר היו אצלנו משלוחנים מהסופר. שאחרי שהם יצאו, מישהו מהם צלצל באינטרקום ואמר שהוא שכח ארגז. אז הבנתי שזה היה ארגז בגובה של 2 מטר בצבע לבן. זה החנות הזאת, פון שופ. מה שנקרא באנגלית חנות משכון. עכשיו, אם בשביל נושא של האל תזכן הגענו למזרח אירופה, בנושא של שוק פשפשים הגענו למערב אירופה, בשביל להגיע למקור של חנויות המשכון, אנחנו חוצים את האוקיינוס האטלנטי ומגיעים לארצות הברית. סך הכל המסחר הקמעונאי בעולם עולה בערך ב6% בשנה. המסחר באינטרנט לעומת זאת עולה ב20% בשנה. דוגמה יותר חדשה, מ-2012 מכרו כפר. כפר בטוסקנה, שהבתים כבר ריקים משנות ה-60, הדון המקומי החליט שזה הזמן לממש את זה, ואז הוא קיבל על זה $3.1 מיליון. דרך אגב, כמו שנראה המבנה, הוא צריך להשקיע עוד סכום נוסף בשיפוץ, אבל זה באמת בעיה שלו.